שלום. במצגת הזאת אנחנו נלמד כיצד לעשות מיזוג מכתבים. לשם ההדגמה הזאת אנחנו ניצור דוח של כל האנשים ששילמו מתחילת השנה, ולאחר מכן נעביר את התוצאה של הדוח לקבוצה זמנית, ואת האנשים שמופיעים בקבוצה הזמנית אנחנו נמזג למדבקות או למכתבים גם כן. נלחץ על תפריט, דוחות תשלומים, נבחר מתחילת השנה, שנת 2011, כל סוג שהוא מבחינת החיתוכים האפשריים, נבחר לפי תאריך קבלה ונלחץ על הצג. אלו בעצם האנשים ששילמו תשלום כלשהו מתחילת השנה. כעת אנחנו נסמן את כולם, לחיצה על המשבצת כאן, נלחץ על כלים, העתק מסומנים לקבוצה זמנית. הלחיצה הזאת בעצם תעביר את השמות של כל האנשים שמופיעים פעם אחת, גם אם בן אדם מופיע פעמיים הוא יעבור רק פעם אחת לתוך קבוצה זמנית, ולאחר מכן את הקבוצה הזמנית נוכל לדבר. נלחץ על העתק מסומנים, האם לנקות את הקבוצה הזמנית. הקבוצה הזמנית כל הזמן מתמלאת ברשומות, כעת אנחנו רוצים לרוקן אותה ולמלות אותה מחדש. נגיד לו כן ואישור. עכשיו נעבור לקבוצה הזמנית שנמצאת בתוך קבוצות כלליות. נלחץ. אם אתם לא רואים אצלכם את הקבוצה שנקראת קבוצות זמניות, תלחצו על קליק ימיני במקום ריק, הרשימה תתרענן ואז אתם תראו קבוצות זמניות, תלחצו על הפלוס ותבחרו את הקבוצה עם השם שלכם. אוקיי, אלו אנשים שבעצם שילמו תשלום כלשהו מתחילת השנה, ואלה האנשים שבעצם חיפשנו. עכשיו אנחנו נפיק עבורם מדבקות. לפני כן אני רוצה להראות לכם איך לבחור חלק מהרשימה. בואו נאמר שאנחנו רוצים רק את אלו שיש להם כתובת מלאה. אני אלחץ על הכותרת של הכתובת, עוד לחיצה, ימן לי מיון הפוך. אני אלחץ כדי לבחור קליק אחד על הראשון, אני מחזיק את השיפט במקלדת, ולוחץ קליק אחד על האחרון, ובעצם כל מי שיש לו כתובת מלאה מסומן לי. נמשיך במיזוג. אני אלחץ על מיזוג וייצוג כללי, מיזוג מכתבים, אני אבחר למסומנים בלבד, למיזוג מכתבים, אכן לדיבור, רק לרשומים לדיבור, זה בעצם הכתובות שהוגדרו מראש הן כתובות לדיבור, ובתיעוד אנחנו נרשום נשלח מכתב תודה. המערכת לאחר הביצוע והאישור תוסיף לכל אחד מהנמענים, תוסיף שורה ברשומים והמשימות ששלחנו את המכתב הזה. נאשר את זה, וכרגע נבחר את התבנית מיזוג. תבנית נבחר מדבקות בדוק. התבנית היא בעצם מסמך וורד שמוגדרים שם מדבקות לפי גודל שהגדרנו מראש. זה המסמך, ואלה השדות שיש לנו פה שם משפחה, שם אמצעי, שם פרטי, חברה וכו'. נלחץ על Open. אחרי מספר שניות נקבל את המסך הזה. נלחץ על OK. ויש לנו מדבקות. באותו אופן נוכל לדבר את אותם נמענים, אך בפעם במקום את התבנית של המדבקות אנחנו נוכל לבחור מכתב שהכנו מראש. אלו שדות המיזוג, אנחנו רואים כתובים באנגלית שמציינים בעצם את השם פרטי, שם משפחה, חברה וכו'. אנחנו נוכל לקחת את השדות האלה ולבנות מהם גם תבנית אחרת בהתאם לצורך. נחזור למיזוג שלנו. הפעם אני אמחק את התיעוד,
אני אלחץ על בצע, ובמקום לבחור את המדבקות אני אבחר את המכתב שלנו. לחצתי על Open, ובעוד מספר שניות אנחנו נראה את המכתב, שיהיה בעצם מכתב אישי לכל אחד ואחד מהנמענים. לחץ על OK, ויש לנו מכתב אישי. לפני הסיום אני רוצה להראות לכם עוד דבר. בעבודה עם הקבוצות הכלליות אנחנו יכולים לבחור מכל מיני קבוצות נמענים ולהעביר אותם לקבוצה זמנית אחת, ואת הקבוצה הזמנית הזאת לדבר. לדוגמה, נוכל לקחת מתוך הקבוצה של חברות כללי, נוכל לקחת כל האנשים האלה וללחוץ על העתק לקבוצה, נלחץ על קבוצה זמנית ולעבור נגיד לקבוצה של משרדי הממשלה ולהעתיק את שתי הרשומות האלה, גם כן ללחוץ על העתק לקבוצה זמנית, ובאופן כזה אנחנו בוחרים מכל מיני קבוצות, בוחרים נמענים, ולאחר מכן נוכל לדבר אותם באותה שיטה כמו שדיברנו קודם. אם זה מדבקות, נוכל גם לדבר באימיילים או ב-SMS'ים וכך הלאה. נעתיק לקבוצה זמנית ונעבור לקבוצה הזמנית שלנו. הקבוצה התמלאה ברשומות, וכל רשומה לא תופיע פעמיים, מכיוון שהתוכנה יודעת לדאוג לזה שלא יהיו כפילויות. עד כאן, תודה רבה.